טוב, מכאן אנחנו אל החלק השני בתחקיר הבשר שלנו, כשהפעם תחקירן הכל כלול עבד במפעל הפרימיום, שרבים מחשיבים אותו כיקר והאיכותי ביותר בישראל. כדי שתבינו במה מדובר, שימו לב קודם כל למחירים ולרשימת הסלבס שמתהדרים בה בסניפים, מאהוד ברק עד יהודה פוליקר מספרים שם, כולם לקוחות שלהם. ברק אשתו לפעמים, או מיקר, אבל זו, קל לי לפעמים. אז אם הם באמת קונים שם או לא קונים שם, אנחנו לא יודעים. בכל אופן, זה המחירים, אלה המחירים שלהם. 269 שקלים לקילו פילה עגל, 189 שקלים לקילו אנטריקוט, 109 שקלים טלה טחון, ואילו כבד אווז עולה כבר 399 שקלים לקילו. מה נאמר לכם? היינו מצפים שבמחירים כאלה נבטיח לעצמנו מוצרי על, אבל לפני שתראו מה תיעד התחקירן שלנו שעבד שם, זה מה שסיפר לנו אתמול האיש שניהל את המפעל הזה ועבד בו כשנתיים. אנחנו מדברים על החלפת מדבקות, על תחינות של מוצרי בשר מקולקלים, החזרה של סחורות מהחנויות, ובעצם במקום להשמיד את הסחורה הזאת, מחזירים אותה למפעל, והבעלים מבקש לקחון אותה, לשווק אותה בחזרה דרך המסעדות, להפוך את זה למוצר חדש, לארוז את זה מחדש, לשים מדבקות חדשות. מגיע בשר שמרוח כולו בצואה ובשתן ובשיער, ו... הרבה פעמים לקחתי בשר לבדיקות והוא חזר עם תוצאות שליליות. איפה משרד הבריאות? תגיד לי, איך קורים כאלה דברים והכל עובר בשקט? אין בדיקות של משרד הבריאות? כמובן הייתי מקבל הודעה, רועי היה רוצה לעשות ביקורת, ביקש ממני לטפל בכל הדברים טרם ההגעה. אני תמיד ידעתי לפני. תמיד יודעים שמשרד הבריאות מגיע. טוב, תשמעו, למרות שהעובד הזה נמצא דובר אמת בפוליגרף, ולמרות שהדברים שתיעד מדברים בעד עצמם במפעל הזה, מרינדו, טוענים שסך הכל מדובר בעובד סחטן ושעושים להם עוול. אנחנו כאן בהכל כלול לא אוהבים לעשות עוול, אלא בדיוק ההפך, התפקיד שלנו זה לתקן עוולות. לכן, שרון טל שלנו נשלח לעבוד בעצמו לא יום אחד ולא שניים במפעל הזה. הנה המסמך שהוא הכין יחד עם דניאל זיסמן. אחרי העדויות והתיעודים של מנהל המפעל, החלטנו לבדוק בעצמנו באופן הכי אובייקטיבי שיש. שרון טל שלנו מגיע לעבוד כעובד מן המניין במפעל. היי, הגעתי לרעיון עבודה. אנחנו מייצרים מוצרי בשר ומשווקים הן אם זה למסעדות ולקצביות החברה או לספקים חיצוניים שזה בעצם אנשים כמוזרים מסחרי ויש קצביה גדולה גם בוויצמן, תל אביב, כיכר המדינה, שרונה, מסעדה וקצביה. כל זה מסעדות כאילו של המפעל? של החברה. וזה הבשר שמגיע כאילו מפה? רק מפה. שלום, שרון, נעים להכיר. דיברתי אתמול עם אליה. אני התגעתי את החלטתי לעבוד עם משהו. תודה רבה. כפפות ואני שוכר שיש בפנים. מה? הדבר הראשון ששרון לומד זה שלעבוד עם כפפות במפעל הזה זה ממש לא קריטי, והעובדים טוחנים בשר בידיים חשופות. מהר מאוד תראו שבכל הקשור לטיפול המחפיר בבשר שאתם אוכלים, עבודה בלי כפפות זו רק ההתחלה. יש פה צהוב כזה על הבשר. מה זה? בשלב, בפעם הראשונה שיצא לי, אני לא עבדתי בזה בעבר, אני מסייג. אתה עבוד פה, אתה תלמד לא לאכול יותר המבורגרים ולא נקניקיות ולא כלום. זה אני מפתיע. אם כי, אם נשיף את המקום איתך.
מדובר על גידים, על רקמות חיבוריות ועל דברים שהם בכלל לא בשר, הם לא דומים לבשר, לא בטעם שלהם, לא בערך התזונתי שלהם. טוחנים אותם ביחד ובעצם מוכרים את זה כבשר טחון. ובהנחה שזה נכון מה שהוא אומר, זה ממש הונאה של הציבור. אנחנו היום עושים, זה בשר רגל, פלוס 15 קילו שומן. שיש לנו 30 קילו בשר ו-15 שומן. חצי מה... זה שומן? שומן, הכל שומן. בהנחה שזה נכון מה שהוא אומר, זה ממש הונאה צרכנית. כי אם מוכרים לבן אדם בשר ובעצם מוכרים לו שומן, גם אם השומן הוא תקין ונגיד שיש לו מבחינת בטיחות מזון הוא עומד בתקנות, עדיין מוכרים דבר שלא כתוב בהתוויה. לצד המתכון היצירתי הזה במרינדו, עומס של שומן על חשבון בשר, מגיע הטיפול חסר הסטריליות בבשר עצמו. גם אם הבשר נופל לרצפה לדוגמה, וייתכן שכבר ספק חיידקים, אין שום דרישה להשמיד את מה שעלול להגיע ישירות לפה ולקיבה שלנו. לא, שיט, נפל לי, מה לעשות? תארים? גם שם? שלוטים על איילונים? שיט, נפל. תארים? שימו לב, אם עוף נופל על הרצפה, אפשר פשוט להרים אותו. ככה זה מגיע אליכם, בצורה של קציצות, המבורגר, נקניקיות, רק תבחרו. זאת תרבות שקשה לקבל אותה במדינת ישראל. בשר נופל על הרצפה, ברור שזה מקום מזוהם לגמרי. מרימים אותו מהרצפה, ממשיכים לטפל בו כאילו לא קרה שום דבר, אפילו לא מנקים אותו, לא חותכים חתיכות שבאו מגע עם הרצפה. הוא מזהם את כל יתר המוצרים שנמצאים באותה עצבה, ואת זה נותנים לאנשים לאכול. פשוט קשה להבין איך אנשים מרשים לעצמם חוצפה כזאת. כשבשר על הרצפה לא מטריד אף אחד ומטופל בידיים חשופות, מה הפלא שהעובדים במרינדו מעידים בעצמם שבחיים לא היו נוגעים בבשר שמוכרים שם? כמו לא עושה צהריים ושתיים קצת כאבדת, אתה יודע מה קרה? כן, זה סביר להניח שזה העוקף שלי פה. העוף אי אפשר לאכול אותי. אתה לא אוכל פה. אתם באים כאילו עם אוכל או שמהבית או שאוכלים לי פה. אבל אנחנו לא אוכלים. זה מדהים שעובדים שמכינים את האוכל הזה לא מוכנים לגעת בו. זה מעיד על המפעל הזה יותר מכל דבר אחר. לעובדים זה ברור, את הבשר שהם מכינים הם לא יעזו להכניס לפה. ומה קורה כשסחורה ישנה חוזרת מהמסעדה למפעל? במרינדו התשובה לכך פשוטה. חלקים מהסחורה החוזרת נטחנים מחדש לאריזה חדשה. ככה, עושים מדבקה ככה. מה זה האוף הזה? אוף טרי שהיה בחנות, הוא חדר, הוא צריך לעשות אותו כזה. מה? זה אוף טרי שצריך להפוך אותו לקפה מדבקה. בעצם מה שאומרת העובדת הזאת זה קטסטרופה. שלקחו מוצרי בשר שיצאו כבר מהמפעל, הגיעו לחנות, שכבו בחנות, החזירו אותם מהחנות למפעל לאריזה חוזרת. ככה נראית תעשיית זיוף הבשר בישראל. הדבר הזה כולו הוא אסור לחלוטין בחוק הישראלי, גם בגלל התוקף שלהם, גם כי אף אחד לא יודע באיזה תנאים הם שהו שם, ולמכור אותו זה פשוט אסור בפי חוק. הדביק התגיות החדשות? שימו לב לתאריך, 19.5.2019, תאריך לשימוש, עוף כפוף שחזר ועכשיו משתמשים בו שוב. הסחורה הישנה, כמו שראיתם, לעתים חוזרת לשימוש, ומה עושים כשצריך להפשיר בשר כפו? במקום להשתמש במקרר יהודי כמחויב בחוק, מגיע הפתרון היצירתי הבא. איפה נקודה הכי חמה פה בנבר? כן, אני צריכה מקום שיפשיר לו בחוק. יש כללים בחוק הישראלי איך צריכים להפשיר בשר, צריך להיות בתוך מקרר בטמפרטורה מאוד מסוימת, מבוקרת. נראה שפה עוברים על כל חוק אפשרי, אפילו לא חוששים לעבור על החוק. זאת אומרת, זה נעשה בריש גלי, כל העובדים שותפים לעבירות האלה. במפעל דואגים להזהיר את שרון משימוש בטלפון תוך כדי העבודה, הנחיה שמגיעה ישירות מהבעלים, שכנראה יודע כבר למה עדיף לו שהפעולות במפעל שלו לא יתועדו. להזכירכם, שרון מגיע לעבוד שם הרבה אחרי שבמפעל יודעים שהמנהל תיעד את מה שקורה שם. לא, אני לא אומר את זה, זה... לא נוגע בו. אח שלי, שים אותו, אתה לא יכול להיות פה עם טלפון. אית שלי שם במגילה. אסור. למה? מה? לקחו פה כמה אנשים שצילמו פה כל מיני דברים, הלכו למשרד הבריאות, זה לא מסכימים, שום פנים באופן לטלפונים. אין לו כמה מחוסים על הטלפון. הבעלים, זה לא...
צילום זה דבר מדהים. מי אוסר לצלם? רק מי שיש לו מה להסתיר. החשש הוא שיעבירו את המידע הזה למשרד הבריאות. זאת אומרת שמי שמפעיל את המפעל הזה יודע שיש לו מה להסתיר, יודע שהוא מבצע פה עבירות ומפחד שהם ייחשפו, הוא בכל זאת מבצע אותם. זאת אומרת, זה ממש פעולה בזדון. אני חושב שטוב תעשה המדינה אם תבדוק מה הולך שם במפעל הזה. הספיק לכם? אולי עוד קצת. בואו ותראו מה קורה כששרון חושף את עצמו. סיפרו לנו שהבעלים של המפעל הזה הם מלח הארץ, מה שנקרא, אבל תראו איך הם התנהגו כשהוא מגיע לדרוש תשובות. אולי באמת לא הבנו משהו כמו שצריך. תראו מה קורה שם. שלום, אני מהכל כלול, ערוץ 13. אין בעיה, בשבוע האחרון עבדתי כאן, נחשפתי ללא מעט ליקויים, לא מעט ליקויים נחשפתי. למה? למה? לא לגעת בי, בלי ידיים, בלי ידיים, בלי ידיים, בלי ידיים. בלי צוק עליי. בלי ידיים, בלי ידיים. בלי ידיים, בלי ידיים, בלי ידיים. בלי ידיים. הלו, בלי אלימות, מה זה? שלום, איפה רואי? אני שרון, אני עבדתי פה במפעל, אפשר? לא, אי אפשר. אפשר לדבר עם רואי בבקשה? אנחנו נתקלנו כאן בלא מעט ליקויים במפעל הזה שלוקחים בשר פג תוקף ומחליפים לו מדבקות. מה אין דבר כזה? נתקלנו בזה, יש לנו מהכל מצולם. אפשר לדבר עם רואי בבקשה? אפשר לדבר עם רואי בבקשה? שלום רואי. היי, מדבר שרון, אני מהתוכנית הכל כלול בערוץ 13. אנחנו נמצאים כאן בחוץ והיינו רצינו לדבר איתך על המחדלים שנתקלנו בהם כאן, ואני אשמח אם תוכל לצאת ולדבר איתנו, כי לא נתנו לנו, לא נתנו לנו לפגוש אותך. אנחנו נתקלנו בליקויים, אנחנו ראיתי איך מחליפים מדבקות, איך משתמשים בבשר, בשר שנפל על הרצפה מרימים אותו. רואי, בוא תדבר איתנו, רואי. מלח הארץ, דוקטור משה רפלוביץ', שלום. שלום סיוון. אני רוצה קצת להתקדם איתך לשני דברים. אחד, יש איזו צברה שאומרים, ואולי בצדק, נמאס לנו שמפחידים אותנו מכל דבר. כל שטות עושים היסטריה, חיידקים פה, חיידקים שם. בוא נבין למה התיעוד הזה צריך להטריד כל אחד ואחת מאיתנו, וכמה אנשים בעצם חוטפים זיהומים, ולא יודעים שזה יכול להיות גם מהבשר שהם קנו בהרבה מאוד כסף. תראה, הסטטיסטיקה במדינת ישראל איננה מסודרת, אבל מספר הנפגעים מהרעלות מזון הוא עצום במדינה הזאת. אנחנו יודעים מדיווחים בארצות הברית שעל כל אחד שמתלונן יש בערך 1,000 אנשים שנפגעו. אני מעריך שבארץ, בגלל חוסר טיפול בפניות של אנשים, שהטיפול לא מספיק טוב, כמות הנפגעים היא הרבה יותר גדולה מאחד לאחד. ובוא גם נזכור, הרבה פעמים אנשים בטוחים שזה וירוס ויראלי, לא עושים סיפור, לא הולכים לרופאים, לא הולכים לחדר מיון, אנשים חוטפים כל מיני הרעלות וזיהומים כל הזמן. מי שנכנס לסטטיסטיקה זה לא מי שחלה והלך לרופא המשפחה והפנה אותו למיון וטופל במיון וחזר הביתה ואחרי שלושה ימים הלך לעבודה. זה רק מי שהגיע למחלקה, הושפז שמה. בוצע לו בדיקה יסודית, יודעים איזה חיידק, ורק אז הוא נכנס לרישום. אוקיי, עכשיו אני... הרישומים לא מייצגים את המצב בשטח. אל שאלה שאני לא מצליחה להבין. תסביר לי איך יכול להיות שאין פיקוח, איך גם בבדיקות של משרד הבריאות מודיעים למפעל לפני. אז מה עשינו בזה? בשביל מה צריך את הבדיקה הזאת? זה פשוט מזעזע הדבר הזה. מה שראינו בכל התחקיר הזה שערכתם, שבעצם בעל המפעל והעובדים שלו יודעים שהם מבצעים עבירות, הם מודיעים בזה פעם אחרי פעם שהם מבצעים עבירות, לא פוחדים ממערכת הבריאות הישראלית, לא מפחדים מהענישה. כשמתארים שם שהרופא הווטרינר מודיע להם מראש שהוא מגיע, אני קשה לי להאמין שהדבר הזה נכון, אבל אם זה נכון זה נורא. זה דבר נורא. אפשר לעשות ביקורת עניינית. אבל למה אנחנו צריכים גם, לא שיש לי בעיה לעשות את זה, לחשוף בפני משרד הבריאות את הכל, במלונות, בגני אירועים, בתוך מפעלים כאלה, אחרי שיש עובד שיודעים שזה, איך זה יכול להיות? בדיוק זה הדבר הנורא שקורה כאן, שבעצם אומרת מערכת הבריאות הישראלית, האחריות היא על בעל המפעל, שזה בסדר, אבל אם תופסים אותו על משהו, אין תגובה הולמת. זה לא שיש איזה מערכת הרתעה, רואים את זה בכל התחקיר הזה. האדם
יודע שהוא עובר עבירות, מורה לאנשים שלו, לעובדים שלו לעבור עבירות, מונע צילומים שם, יודע שהוא עושה עבירות. אתה רוצה לשמוע מה התגובה, תסלח לי, הקצת חצופה בעיניי שלהם? הנה תגובת מרינדו. הכתבה מגמתית, היא מבוססת על עדות שקר של עובד שהם קיבלו לעבודה, שיהיה מלאם בסחיטה, ואז הוא פנה אלינו כדי להכפיש את החברה. מרינדו תמשיך להוביל את שוק הבשר האיכותי בישראל. תגיד לי, אני לא ראינו אותו דבר? זאת אומרת, גם יש גבול לניתוק, הם אפילו לא לוקחים אחריות. אם היא תמשיך להוביל, לפחות שישנו כיוון, שזה ילך לכיוון נורמלי. אם רוצים להוביל, זה בוודאי לא הכיוון. אבל הבעיה היא לא עם המפעל, רק. הבעיה היא משרד הבריאות שעוד לא נתן תשובות. שאין אכיפה מספיק טובה, אין אנישה מספיק טובה. המצב הזה מוביל בדיוק לאירועים שאנחנו מתארים פה פעם אחר פעם. רפלוביץ', אנחנו לא נרפה מהסיפור הזה, ששוב, אנחנו משתדלים, אתה יודע, לא מראים פה כל שטות, אלא דברים שאתה אומר חד משמעית, אלא הרעלות מזון ופגיעה אמיתית בתושבים. תודה לך ותודה לכל התחקירנים שעסקו במלאכה. בהחלט, דניאל זיסמן.